להפסקת האש כאן בגבול מצרים. מפקד הכוח מתכנס את מפרדי הכוחות לאחר ששבו מליל קרבות. ליל קרבות שלמעשה לא פסק גם כשהכריזו על הפסקת האש. חלק מהכוח נלחם. אתה הוא מכנס אותם במערך אחורי, אפשר לקרוא לזה אחורי כאן בתוך מצרים. בנתי תקלים, ליד הטנקים, ליד הזחלמים, אנשים מתחילים להתארגן חזרה, מגיעים תחתונים, גופיות, גרביים, בגדים חדשים. גילוח, גילוח לאחר זמן רב עם מעט המים, מגיעות סיגריות, מכתבים מהבית. מישהו מרוגז שמכתבים עם תמונות הילדים לא הגיעו. יאיר, יש לו דמעות בעיניים, אבל הוא מחייך, האש פסקה. יש איזה מין רווחה לכולם ברגע זה. התארגנות ומפקד הכוח מכנס את הנשב כאמור. זה הפסקת האש, ואפשר להגיד שהיא נשמרת ב... היא נשמרת בערבון מוגבל על ידי המצרים. אני בעיקר שומע ירי בסיני. זאת אומרת, הפסקת האש הוכרזה, היא כמעט קיימת. פה ושם אנחנו שומעים ירי. אני שגם שמעתי כמה פגזי ארטילריה. עכשיו, בדרום, כשנראה יש יותר יריות, ומה שצריך לזכור, שהמצב הזה עלול פתאום, בהבזק אחד, להתלקח מחדש. מטרה אחת זה להתארגן. לראות מה התקלות, מה הליקויים, לטפל באנשים ובטנקים, בנגמשים, ברכב, בכל. דבר שני, בהקשר לזה, זה נושא שמירת הכוננות. זאת אומרת, אתה מצד אחד צריך להתארגן, מצד שני, אתה צריך להיות מוכן כל רגע לתזוזה. הפקודות שקיימות זה להדוף כל ניסיון מחטף מצרי, לא לתת להם אפשרות לחדור, אנחנו צריכים להיכנס למשטר צבאי. עכשיו שאנשים התגלחו, כל מי שגידל זקן לפני המלחמה, רואים שיש לו זקן אבות, שישאיר אותו וירפח אותו. כן רוצה לגדל, כל מיני סיפורים לגלח, לרחוץ את האנשים, ורק יספר את ההרגשה שלהם. הם התחילו לעבוד ולהרגיש שבצבא. דבר נוסף זה הנשק האישי. אז בדרך כלל האנשים מנקים את הנשק האישי, כיוון שהם מבינים שזה חיים ומוות בידי הנשק הזה, אבל... צריך לראות, זאת אומרת, הסוף ממש מסדר ביקורת אישי. לאחר מכן צריך לעבור לטנק, או לנגמ"ש, או לזחל"ם, טיפול, ניקיון. אנחנו צריכים בצורה הדרגתית להחליף שמנים בטנקים, ממש ללכת שלב שלב ולהתארגן. היום, בכל המאוחר, מחר בבוקר, מקלחת לכל אנשים, החלפת בגדי עבודה לכולם. זאת כאמור התארגנות לאחר שנודע על הפסקת אש, אבל הפסקת אש שלא שומעים עליה כל כך באזור הזה, כלמות אטינגר במצרים.